הלו. שלום. כן. חיים, מה המצב? חיים, מה העניינים? אני בדרך עוד, אני מגיע ואני אבדוק לך את זה ישר, בלי נדר. איזה מגיע? אני בדרך, זה ייקח לי איזה רבע, 10 דקות, רבע שעה, אני מאמין, רבע שעה. אה, רבע שעה, איפה אתה? אתה שם ליד החנות? אני בשכונה, כן. בסדר, אז חכה, אז תבוא בערך בעוד חצי שעה, שעה, מתי נוח לך? אני אבוא חצי שעה? תבוא עוד שעה, ב-11. טוב, בסדר, יאללה, ביי חיים. ביי, ביי. חיים של עצמאי זה חיים של עבד. עבד לעם קדוש. כל, זה כאילו, אתה מבין, לתמרן בין כמה דברים ביחד. קח את זה באהבה. יש כל מיני קצרות, ויש כאלה שמים את זה בתוך ציפית או בתוך רשת. רק תדע שזה ה... דרך אגב, יש את הציציות האלה גם עם חוטים עבודת יד, עבוד. אבל אז זה מייקר את זה, זה כבר 50 שקל. טוב. אה, שלום. תודה רבה, שלום. אני רואה את זה עכשיו בדרך. כן. אני בא אליך הרבה, אני מתקרב לי דבר. כן. עבודה מצוינת, היא מודרת. כתב אשכנזי. אה, כבר. אבל אשתי כזה מפה את כל הטליתות שלנו. סלח הפעמים. בסדר, זה מסובר לך? כמה מגיע לך? 8 שקלים. זה הכל? זה מה שצריך. תראה, משהו חשוב, כשאתה שם את זה, אתה צריך לברך. כן, אני יודע, אתה ברכה, אני יודע. אתה קל לעשות את זה לפני כניסת שבת. לא, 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 אני הולך הביתה. תודה רבה. למה אתה צריך את זה? מישהו הביא לי, אני אגיד לך מה רוצה. הוא הביא לי 250 שקל, רוצה שתי מוזות, עם בית מנורה, עם בית, נגד מים, מה אתה פשוט שיש? שומע אותי? כן. אתה בחנוך, אז אם כזה לא עובד. לא, איפה יש לי ללכת? הצילין של הראש, שקצת כשנופל לי, אני צריך להקטין אותו. בסדר, תבוא, זה שנייה, אבי, בוא. בסדר, ביי. קודם עולים 120 והבתים עוד 30, אז אני צריך את זה 250. יורם, מה יש לך את היד הזה על מזה? יש מחרסינה. אנשים... זה יספיק? בעזרת השם, ראיתי שאתה עכשיו במוניות שירות. כן. אז עזבת את העבודה בכבישים? חייבים לי 4 מיליון שקל, יורם. אני לא צוחק. אני לא צוחק, אני מדבר איתך. לא, בסוף זה מתגלה, יש לי צורה. אבל יש צבע אחר, תבוא. שתמתי לו תבוא. יש לנו בקבוק שם, זה שואל 20 שקל. זה כולם אותו קצת. כן, אלא אם כן, תרצה לשים משהו יותר. יש לך כאלה, אוקיי? זה יכול להיות גם רק כסוף או לבן. אתה גם לוקח במשרד? לא לוקח בבית. אה. תראי, תישנות, אל תזרוק, אימא. אני כבר זזת.
לא החומר, הרמה של הכתיבה. כמה זה? גם 20 שקל. מערכות מידע ככה, חברת... הכל צנו לבן. המשקופים הם עץ כזה. אני לא יודע אם זה... חושב שהכסף יקיר. עץ מעלבן? זה מעגוני כזה. אני עושה לזה ברגים ממש כאלה, אני רואה שאני יש בו בכל העם. יש. יום, תודה יורם! כל החיים שלי. סליחה, יש פציליות? יש לך בקצה, אבי תביא לו בקצה שלך. יש מישהו שיש עגול? מה זה? עכשיו, כן. אהלן, מה קורה נפתלי? כן, כן. כן, כן, באחד וחצי אני הולך. הכל יהיה בסדר. מה זה? שלוש. ילד 12 אמנים. אמרתי, אחי מודר, עולה לך 2,300 שקל. זה לוקח שבוע. אתה אמר מי? אני לא אמר מי, זה משמרי, אני... לא צריכה, זאת אומרת, נגיד אם אתה אוכל תפוח ותפוז, אתה מברך על התפוח, אתה לא צריך על התפוז עוד פעם. נכון. כי זו אותה ברכה. נכון. מכיוון שזו אותה ברכה. יאללה, שיהיה בהצלחה, אני אתן לך איזושהי שאלה או משהו. תודה רבה לך. אני אביא לך את המחנה שלנו. בגלל שהם משתפים. זה לא מחזיק לך. תשים שבע. תרשום אותה. זה שיוכל, אני אתן קצת... כן. איפה? אתה יודע איפה זה, איפה יכול להשיג את זה? איפה שאז רוצה לקנות את הבית של הרגילה? בני ברק, אה? כן. בבני ברק, איפה בבני ברק? תסביר לו איך להגיע לשם. לא יודע, מול... אתה יודע את השם של החנות, רחוב, משהו... מה פוד היה? זה... לא. זה מול... זה רחוב, רשום לי, לא יודע, אבל בית. זה ליד השומר, לא? איפה אולי מגה רימון? יש ממול. ממול. זה עוזר לו! מה? אני לא יודע, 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 אני